אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, לכל חוק יש איזה מנוע כזה שמניע אותך למה אתה עושה אותו. למרות שהוא עוזר להרבה אנשים, או אולי יש כאלה שטוען שפוגע בהרבה אנשים, אבל לכל חבר כנסת יש איזה מנוע שמניע אותו לקדם את הצעת חוק שהוא מקדם. הצעת החוק הנוכחית אצלי נבעה מסיורים בשטח ותובנה שיש המון משפחות מעוטות יכולת, משפחות חלשות, משפחות נזקקות שנעזרות באותם תלושים, אותם תווי קנייה, מה שקרוי בלשון העממית, שלפעמים אותם 100 שקלים, 200 שקלים שמשתנים, שמגיעים לסופר, לרשתות, וזה פתאום הופך להיות 60 שקלים, זה ההבדל במקרר אצלם. וזה המנוע שממנו ניגשתי לאותה הצעת חוק. ודאי שגם לקראת החגים יש הרבה שכירים, כולנו מכירים את התופעה הזו, שיכולים וצריכים ליהנות מאותם תווי קנייה. אני רוצה להודות בהזדמנות הזאת לשר הכלכלה נפתלי בנט ולאנשי הצוות שלו, בראשם עמית פרסיקו, שקידמו ועזרו לקדם את החוק, וודאי ליושב ראש ועדת הכלכלה, חבר הכנסת פרופסור אבישי ברוורמן, ולצוות הנפלא שלו, מנהלת הוועדה לאה ורון, אתי בנדלר, יועצת המשפטית, גיל ברינגר, יועץ החקיקה של הבית היהודי, ולצוות הנפלא שלי, ורדי דוד, אוהד כהן, נעמה וקנין, ויושב-ראש שיושב כאן, חבר הכנסת יצחק וקנין, שבמהלך הדיונים בוועדה תמך ועזר מאותה תפיסה להיות מחוברים